הדרכה מעשית להתמצאות בקערה. בקערה שלנו יש שלוש מצות. שלוש מצות לקערה שלנו. המצות רצוי מאוד שיהיו מצות יד, עגולות, בצורה כזאת, עם בליטות וחורים. למרות שהיה פעם איזה עיוור, משמש ככה את המצה, מה מי קטע את השטויות האלה? אבל באופן כללי, שלוש מצות לקערה שלנו. אמרנו כנגד כהן, לוי וישראל. מצד ימין, יש לנו את הזרוע. הזרוע, פולקלה, כזה או אחר, צלינו אותו טיפה על האש, ומיקמנו אותו מצד ימין של הקערה. צד שמאל, במקביל לזרוע, יש לנו את הביצה. הביצה שלנו, שמנו אותה בצד שמאל, במקביל באותו גובה, לגובה הזרוע, כנגד ספירת גבורה. הזרוע הייתה חסד, והביצה היא ספירת גבורה. באמצע, טיפה למטה, המאור. במקרה שלנו, המאור הזה, חססון. ולמה אמא לא שמה חסה בימולדת של הילד? כי היא חסה עליו. אבל הרעיון של החסה הוא המרור. אדם אוכל את המרור וזו ספירת תפארת, שימו לב טוב, למטה. זאת אומרת, כמו סגול, בין הזרוע ובין הביצה. זו קומה שנייה. קומה שלישית, מצד ימין, יש לנו את החרוסת. החרוסת עשויה מכל מיני דברים שנשתבחו בני ישראל, תמרים, מגוזים ומה שרק נרצה. אנחנו נשתמש בזה בכמה דברים לאחר מכן, אנחנו נראה, אבל זוהי החרוסת מצד ימין, מתחת לזרוע. בצד שמאל, יש לנו את הקרפסון. הקרפס הוא למעשה הסלרי, הוא תפוח אדמה, כל עד לפי המנהג שלו, הוא במקביל לחרוסת, אבל מצד שמאל. ולמטה, יש את החזרת, אבל למעשה זה גם כן מרור. במקרה הזה הראו לכם ממש חזרת מקצועית, כמו שהאשכנזים נוהגים, וזה הסחוק של האשכנזים. נראה גבר לוקח את זה בתור מרור. אבל לקערה זה נחמד, אפשר לשים חסה, אפשר לשים חזרת, אבל זה המרור של הכורך בסוף. אני חוזר על הדברים, מצה, זרוע, ביצה, מרור באמצע, צד ימין אחרי זה את החרוסת, צד שמאל הקרפסון, והמרור לסיום. תהיו נעים בקערה.